טוב, אני רוצה שני דברים, ואולי דווקא מנכ"ל משרד האנרגיה ירצה להקשיב להם. ראשית, הייתי רוצה לתקן את המספר שנתת. המחיר באנגליה, נכון לאמש 12 בלילה, שזה בעצם המחיר של סוף השבוע, הוא 7.2 דולר ולא 8 דולר, ואם מפחיתים מזה את רכיבי היבוא, אנחנו מקבלים שבעצם המחיר שלהם הוא פחות מהמחיר שאנחנו משלמים בישראל. אז א', לדייק בעובדות, וב', כל מי שמביא מחיר של אירופה, בעצם מנסה להטל בציבור, מכיוון שאירופה היא יבואנית גז, והמחיר שלה אינו רלוונטי להשוואה למדינה כמו ישראל, שהיא מדינה מפיקת גז. ועכשיו לעניין עצמו. אני רוצה לדבר על המחיר בדוח מבקר המדינה. אני רוצה לדבר על כך שאתם התעסקתם בעיקר בנוסחת ההצמדה, ולא נגעתם כמעט במחיר הבסיס. 5.04 דולר, אחרי שתיארנו את כל האווירה המשברית שהייתה באותה תקופה, הוא מחיר בסיס יקר מאוד. וכדי להבין את זה, אנחנו צריכים לדבר על מספר אחד בחדר הזה. רק מספר אחד צריך לדבר עליו. וזה עלות ההפקה של יחידת גז. עלות ההפקה של יחידת גז, לפי דוחות נובל, נובל במצגת שלה למשקיעים, זה דולר ורבע. נכון. 1.26 סנט. זה המספר. זאת עלות ההפקה ליחידת גז אחת, שנמכרת בשישה דולר. רגע, אחרי ההשקעות? שנמכרת בשישה... אני רק שואל, אחרי ההשקעות או לפני? כולל... רגע, השאלה מצוינת. חבר הכנסת סמוטריץ'. סמוטריץ', אני מבקשת. שאלתי שאלה. בסדר, דיינו. חבר הכנסת סמוטריץ', השאלה מצוינת, ואני אגיד שוב. עלות הפקת יחידת גז היא דולר ורבע, והיא כוללת הכל. היא כוללת חיפושים, היא כוללת מימון של פיתוח, והיא כוללת את התפעול השוטף פר יחידה. עכשיו, אנחנו תמיד שומעים שחברות הגז מדברות על המיליארדים שהשקיעו, צריך לזכור. מדובר במאגרים מאוד גדולים עם מיליארדים של יחידות גז. מה שאומר שדות גדולים, זה מתחלק פר יחידה, ואנחנו מקבלים, מגיעים בסך הכל לדולר ורבע, שזה עלות הפקת יחידת גז. כאשר מתבוננים על מחיר הבסיס 5.04, שעליו עוד יש את מנגנון ההצמדה המטורף, כאשר אנחנו מסתכלים על המחיר היום, 6 דולר שעוד צפוי לעלות, ותחנת היציאה היא בסך הכל מדברת רק על ירידה של 25%. היא לא מדברת שלכאורה אפשר לפתוח את הכל ומחר לעשות 3 דולר. על הפסקת מנגנון ההצמדה, כפי שנאמר כאן. כן, כן, אבל אנחנו עדיין, אם מקשיבים למנכ"ל משרד האנרגיה שמדבר על 4 כמחיר תחרותי, אני רוצה לשחק איתכם משחק קטן אחד. תקשיבו, אם אנחנו לוקחים את עלות הפקת היחידה, דולר ורבע, ואנחנו אומרים בואו ניתן לחברות הגז להרוויח ובשפע, כמה ניתן להם? לא 10% כמו בשישינסקי בין 8-2, בואו ניתן להם 20%, בואו ניתן להם 30, 40, 50, 80% רווח, אתה לא מגיע ל-2.30 דולר. אני שוב אומרת, עלות הפקת יחידת גז, וזה למשרד מבקר המדינה, ולכן שבאתי תוצאה להגיד, תסבירו את המספרים. לא, אני מבקשת, אורלי בר לב היא לא מרואיינת כאן ששואלים אותה שאלות, היא תסיים לדבר, אנחנו נמשיך הלאה, בבקשה. ומבטיחה לענות על כל התשובות אחר כך, וגם להעביר לך חומרים, אני אראה לך את הכל. אני מציעה שתיפגשו. רעיון שנייה, חכה, looking forward. כמה אחוז מיסים אנחנו גובים על הרבע? אז אני חוזרת רגע חזרה. אנחנו צריכים לדבר על עלות הפקת יחידת גז, וממנה להתבונן על המחיר. עכשיו, גם אתם במשרד מבקר המדינה, אפשר אולי להפעיל את הממ"מ, אולי לפנות למשרד האוצר, אולי משרד האנרגיה, הצוות הכלכלי שם יושב, ושפעם אחת ולתמיד יצא מספר רשמי, מה עלות הפקת יחידת גז. היום אנחנו יודעים שזה לא סוד, אבל אנחנו יודעים את זה רק מנובל, מהמצגת שלה למשקיעים. מדוע שלא יצא המספר הרשמי? כמה עולה לייצר? הרי א' ב' של פיקוח, מנכ"ל משרד האנרגיה, אני מניחה שאתה יכול ללמד אותי, א' ב' של פיקוח זה לדעת כמה עולה לייצר. אז בואו תדעו כמה עולה לייצר, ואז נדבר על מה המחיר הראוי. ואז אנחנו נגלה ש4 דולר זה מחיר מפלצתי. ביחס לאותו דולר ורבע אורלי לסיים, תחשבי על משפט סיום מחוזי. משפט סיום. אני רוצה להודות לך על הדיון החשוב הזה. אני רוצה להודות לעורך דין גלעד ברנע על התביעה הייצוגית. אלה שני דברים שאתם פועלים למען הציבור שהופקר על ידי שורה אינסופית וכנועה של רגולטורים. ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו עכשיו נתחיל להפוך, לקחת את הגה הספינה ולסובב אותו הצידה. תודה רבה. תודה.
תודה רבה. חבר הכנסת מיקי צחי רוצה עדיפות למבקר המדינה. התייחסות קצרה ברשותך לגברת בר-לב. ציינתי בתחילת דבריי שהחישוב של מבקר המדינה היה שמרני מלכתחילה, והוא התייחס כנקודת מוצא להסכם למכתב הכוונות מ-2009, ולכן גם אין ויכוח על העובדות שיש בדוח. כמובן שיכול להיות שהעלויות עצמם הם יותר. לא התייחסנו למחירי השוק. אז רק משפט אחד, חשוב להבין. העלויות העודפות שאתם ציינתם הם מינימום, ואני רוצה להגיד ככה. על כל BCM שנמכר אנחנו מפסידים 100 מיליון דולר, ועל כל החוזה, 100 BCM, אנחנו הולכים להפסיד למעלה מ-10 מיליארד דולר הציבור. לא 8 מיליארד דולר שאתם מדברים עליהם כמינימום. אני אומרת לכם, 10 מיליארד דולר ומעלה שהציבור הולך להפסיד, אם זה יימשך כך. תודה רבה, חבר.